הסנהדרין, שהוא הסמכות העליונה, והיינו שמחים אם היה לנו סנהדרין שיוכל להכריע בכל המחלוקות ובכל המנהגים ולשקול גזירות שאפשר פג תוקפם ואולי גזירות חדשות שצריך לגזור, אבל אין לנו סנהדרין כי נעלמה השמיכה. משה בן נון, משה שמח את יהושע בן נון, ריבונו של עולם שמח את משה רבינו, זה נמשך עד אביי ורבא, ואחר כך נגמר. אבל הרמב״ם כתב חידוש בפירוש המשניות, סנהדרין. ויראה לי כי כשתהיה ההסכמה מכל החכמים והתלמידים להקדים עליהם איש מן הישיבה וישים אותו לראש, ובלבד שיהיה זה בארץ ישראל כמו שזכרנו, הנה האיש ההוא תתקיים לו הישיבה, ויהיה סמוך ויסמוך הוא אחר כך מי שירצה. כלומר, אם כל חכמי ארץ ישראל מסכימים לשים בראשם חכם אחד, הוא נסמך מחדש ויכול לסמוך אחרים. מניין לרמב״ם החידוש המופלג הזה, שאם כל החכמים מסכימים, ולא מה שתמיד הבנו, סמוך מפי סמוך, הוא מנמק שאם לא תאמר כן, אי אפשר שתימצא בדין הגדול לעולם. לעולם לא יהיה לך סנהדרין. בעברית, בדין גדול, ביוונית, סנהדרין. גיירו את המילה סנהדרין, כי מובנה מועצה עליונה. אז זה לא בדין חושבים רק מריבות מי ישלם את הדלת. בטל לעולם. אז מה אם בטל לעולם? אז הוא בטל, נו, קורה. לא, ממשיך הרמב״ם. לפי שנצטרך שיהיה כל אחד מהם סמוך על כל פנים, והקדוש ברוך הוא יעד שישובו, כמו שנאמר, ושיבה שופטייך כבראשונה, ויועץ לך כבתחילה אחרי כן, יקרא לך עיר הצדק. כלומר, כשהוא הבטיח לישעיהו, פרק א', שהסנהדרין יחזור. הוא מסביר במקום אחר, פירוש המשניה בכורות, כבר ביארנו בתחילת סנהדרין, שאינו נקרא בית דין בשם מוחלט, אלא סמוך בארץ ישראל, בין שיהיה סמוך מפי סמוך, או
בהסכימו בני ארץ ישראל למנות אותו ראש ישיבה, לפי שבני ישראל הם נקראים קהל, וכשהוא קרא אותם כל הקהל, ואפילו היו 10 אנשים, והם משגיחים לאותן שבחוץ לארץ, כמו שביארתי בוריות. בארץ ישראל יש 10 תלמידי חכמים, בגלות יש 1,000, 10 אלה קובעים. יש הלכה בגמרא, פער העלם של ציבור, הסנהדרין טעה בהלכה, אמר זה כשר, אכלו וזה לא כשר, אכלו, מה, כמה אכלו? הרוב שבארץ ישראל, שאין שרוי קרוי קהל, אלא בני ארץ ישראל. אם כן, ככה בפירוש המשניות, וגם במשנה תורה, נראים לי הדברים, שאם הסכימו כל החכמים שבארץ ישראל למנות דיינים ולסמוך אותם, הרי הם סמוכים ויש להם לדון דיני כנסות, ויש להם לסמוך אחרים. בשביל אני צריך סמוכים, כנסות, כמו תשלומי כפל, תשלומי 4-5, דיני נפשות, ועוד משהו שפרח לי. אבל הודעות והלוואות, וכולו נזיקים רגילים. אם כן, למה מסר נפשו רב יהודה בן בבא? כי הרומאים אסרו את הסמיכה, הוא הלך במקום סתר, הסמיך תלמידי חכמים, הגיעו הרומאים, הם היו צעירים, ברחו, הוא לא, הרגו אותו. סנהדרין י"ג ב', זכור אותו איש לטוב, רב יהודה בן בבא, שמו שילמלא הוא, בטלו דיני כנסות. הוא הציל את המצב. אבל מה הבעיה? למה בטלו דיני כנסות? רוב חכמי ישראל יחליטו, מחדשים את השמחה. הרמב״ם יודע את זה, אומר, לפי שישראל מפוזרין, אי אפשר שיסכימו כולם. לא מובן. מה פירוש שהם מפוזרים? אז שיבואו, ייסעו, זה חשוב. הם מפוזרים, אפשר שיסכימו כולם. מה פירוש? לעולם לא יסכימו כולם על רב אחד. ככה הוא גם אומר בפירוש המשניות. וזה יהיה בלא ספק כשיכוון הבורא ליבות בני אדם ותרווה זכותם ותשוקתם לשם יתברך ולתורה. אם לא, יהיו מריבות. כבר ראיתם פעם שכל חכמי ארץ ישראל או העולם, לא משנה, מסכימים על רב אחד? על כל פנים, ככה הוא אומר. בפירוש המשניות הוא במשנה תורה. אלא שבמשנה תורה הוא אמר, נראה לי. הוא לא בטוח. הוא מסיים, בדבר צריך הכרע. צריך להחליט. אני לא מחליט. אני משאיר את זה בספק. סיכום. הרמב״ם על המשנה, אם כל חכמי ישראל מסכימים אפשר, רמב״ם משנה תורה, צריך הכרע. אז לפני 400 שנה, רבי יעקב בירב, גדול חכמי צפת, החליט לחדש את הסנהדרין. כי רוב חכמי ארץ ישראל, היו בצפת, אולי אפילו רוב חכמי העולם. ככה יצא בנס.
אמנם מארי ברב, השם הזה לא מפורסם, אבל הריצו עליו שאלות ותשובות מכל העולם, ויש שאמרו שהוא חד בדרה וכו' וכו'. הוא כתב פירוש על הרמב״ם, איפה שאין מקים משנה וכו'. 25 תלמידי חכמים הגדולים ביותר הסמיכו אותו, רבי יעקב בירב, ועוד אחרים נכחו במעמד והסכימו, והוא חידש את הסמיכה. אחר כך הוא הסמיך עוד, רבי יוסף קארו, המביט, ועוד ועוד. ארבע. הסמיך ארבע. נו, הכל טוב. אלא המהר"ל בך, רבי לוי בן חביב, שהיה רבה של ירושלים, חלק עליו. ואמר שאי אפשר לחדש את השמחה. הוא כתב קונטרס ארוך מאוד, קונטרס השמחה. ובסוף יש כל מה שהשיב לו הרבי יעקב בירב, ומה שהוא כתב. כל הוויכוח ארוך ארוך עם הוכחות לכאן ולכאן. שם. הוא הסתמך על דברי הרמב״ם והוסיף, לא מצאנו אף ראשון שחלק עליו. אפילו הרמב״ם. כמובן זה לא הוכחה. הם לא חלקו עליו, כי זה לא הנושא שלהם. הרב"ד לא חלק, הוא לא חלק על הכל. למה רבי יעקב ברב החליט? בגלל שני נימוקים. א', חזרנו לארץ ישראל, בגלל גירוש ספרד. כל כך הרבה יהודים הגיעו בגלל גירוש ספרד. גירוש ספרד, החורבן הכי גדול. מאז חורבן בית שני, עד השואה, אבל יצא מזה יישוב הארץ. פעם ראש ממשלת ספרד ביקרה בארץ ואמרה, תודו לנו, בזכותנו קמה מדינת ישראל. לא יודע למה לא נתנו לה סטירה, עוד מגיע להם פרס. אחר כך הם אמרו בספרד שמי שרוצה לבקר בספרד והוא ממגורשי ספרד לא יצטרך בוויזה, שזה עולה 4 גרוש. אבל אם הם יטיילו שם, יכניסו המון כסף בקופה. מושחתים. על כל פנים, יש לי שני חתנים מגורשי ספרד. השתי הבנות שלי אמרו, אחת לשנייה, יאללה, נטייל בספרד. טוב, כמובן, לא טיילו. אז הוא אמר, חזרנו לארץ ישראל, אבל עם ישראל מבולבל, חזרו כל מיני יהודים מכל מיני מקומות, כל אחד פוסק דבר אחר, זה בלגן, צריך סנהדרין. קודם לא היה בלגן, כי כל עיר היה מנהג אחר, וכל עיר, רב שלה, והכל מסודר. אבל עכשיו הגיעו מכל המקומות. ב', צריך לאפשר פדיון נפש. כי יש יהודים שהתנצרו, פחדו, לא מסרו את הנפש, עבדו עבודה זרה, עשו תשובה, אבל מגיע להם כרת. במקום כרת, מלכות בית דין. ככה נפסק.
כל חייבי כריתות שלקו נפטרו מכריתתן. אבל בשביל זה צר בדין של סמוכים. אז יוכלו לתת להם מלכות וינצלו. חלק עליו המהרלב"ח. א', הרמב״ם לא החליט שזה בסדר. אמר, הדבר צריך הכרח. ב', הרמב״ם אמר הסכמת כל חכמי ארץ ישראל. זה לא רק שפת, זה ירושלים. ג', אפילו יסכימו כל חכמי ארץ ישראל. מה אתה אומר? מה אתה? זה לא נקרא רוב. רוב זה רובו מתוך כולו. כשהתורה אמרה, הולכים אחרי הרוב, זה לא שאני רוצה לדעת מה הלכה. שלום הרב, מה אתה אומר? כן. לא? לא? כן? לא? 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 כן? לא? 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 זה לא הרוב של התורה. הרוב של התורה זה שישבו כולם יחד והתווכחו והעלו כל הנימוקים ויקשו ותרצו והכריעו. כי יכול להיות שעשרה רבנים פסקו ככה, אחד פסק נגד, אבל אם היו שומעים אותו היה משכנע את כולם. זה רובו מתוך כולו. זה הרוב של התורה. כמובן, גם אם זה לא רוב מתוך כולו, זה מדרבנן, גם זה שווה. כי יש יותר סיכויים שהרוב צודק מאשר המיעוט. אבל בשביל זה לא בטוח. אבל יותר סביר. אבל זה לא הרוב של התורה. רוב של התורה זה רובו מתוך כולו. לפעמים שואלים, הנה, הרבה רבנים היו נגד עלייה לארץ, הרבה רבנים בעד, רוב, כן. ישבו יחד. שמעו אלה דברי אלה. לא שמעו. אם היו שומעים, אולי הם משנים דעתם. הרב קוק שלח את הרב סעודה לגלויות לשכנע. כמובן אי אפשר לשכנע רבנים. יש להם דעה מוצקה. הסביר הרב סעודה מה אנחנו חושבים. הם אמרו, זה מה שאנחנו תמיד חשבנו. וכן הלאה. היה לי שכן חרדי, תמיד לכלך, לכלך. אמרתי, מה אתה מלכלך את הרב קוק? למדת הרב קוק? לא. הנה, אני משאיר לך ספר. חוזר, אומר, אני בת הרב קוק. המזרוח דיקים, הם לא מקיימים הרב קוק. בסדר, בסדר, שירגע, שירגע. אחר כך הוא אומר, זה יסבך את החיים. אם יש סנהדרין, צריך לקדש על פי הירח. אוי ובוי, צריך לעקור יום טוב שני של גלויות. צריך בית דין של 70, לחדש את החודש, ויש מחלוקות בין רש"י ורמב״ם איך מחדשים. חייבי כריתות שהותרו על ידי מלכות, זה רק אם הם הותרו, הותרו, קיבלו התראה בשעת מעשה. השמיכה, אומר המהרלב"ח, נפסקה 1800 שנה. ולא חשבו על זה? לא היו תלמידי חכמים? רק עכשיו? פתאום יש? לפי הרמב״ם עצמו, לא כל אחד יכול לשבת בסנהדרין. אלא רק תלמיד חכם מופלג, שיודע להורות בכל התורה כולה. כל שאלה שישאלו אותו, הוא יודע לענות. אחרת הוא יושב בסנהדרין, שצריך להכריע כל דבר. שאלו אותו, יגיד, תראה, לא, רגע, הסתכל באינטרנט, נו מה. לפי הרמב"ן, אומר המהרלב"ח, סנהדרין יש לו כוח רק אם יושב בלשכת הגזית שבתוך בית המקדש ולא במקום.
השיב מארי ברב על כל הקושיות. אני לא אקרא כל החידושים, כל התירוצים. ייקח כמה דורות. קידוש החודש. לא אמרתי שנקדש על פי הירח. רובו מתוך כולו. שנוי במחלוקת. הרמב״ם דבר צריך הכרע. לא על זה הוא אמר. על דבר אחר. פדיון חייבי כריתות. זה לא הנימוק העיקרי. זה נימוק משני. למה לא עשו ככה בדורות הקודמים? כי לא ישבו במקום אחד. הרבה חכמים. עכשיו זה נס שיש כל כך הרבה בצפת. בספר השלה, של לוחות הברית, מסכת שבועות, חג השבועות, יש שם מסמך של רבי שלמה אלקבץ, שהיה אותו מחזור של רבי יוסף קארו. של ליל שבועות ישבו בקושטה, כולם היו תלמידים של רבי יוסף תתעסק. ישבו, ופתאום השכינה מדברת מתוך גרונו של רבי יוסף קארו. שרבי יוסף קארו היה לו מגיד, מלאך, שמתגלה אליו כל כמה ימים, והוא רשם את כל הגילויים בספר מגיד מישרים, ידוע. אבל עכשיו כולם שמעו, אריכות, אריכות, גלות, גלות, בסוף עלו לארץ ישראל. למחרת אמרו לחבר'ה שלא באו, הפסדתם. אבל זה יומיים בחוץ לארץ, בלילה השני עוד פעם. ועקב זה הרבה עלו. טוב, קושיות של המהרלב"ח. תירוצים, אבל לפי המהרלב"ח, איך יתקיים השיבה שופטין כבראשונה? באותו הדור היה רדווז, מפורסם על הרמב״ם. כל ישראל מפוזרים. הוא אומר, הרמב״ם אומר, מפוזרים. הוא אומר, אני לא מבין. ראוי להורות בכל התורה כולה. הוא אומר רדווז, גם מקשה. לא מתור עיון בספרים. דיוס בספרים כל אחד יודע. כמו שאומר הפתגם הלטיני, דוקטוס קום ליברו, דוקטוס חכם, קום עם ליברו, עם הספר. עם הספר הוא חכם. אבל זה לא ככה בסנהדרין. לפני, לא זוכר, 18 שנה, הקימו בו סנהדרין. יוזמה, סנהדרין. 71 אנשים, 71 רבנים. בא רב אחד מהסנהדרין, אומר, אתה ברשימה של ה-71. תודה רבה. צריך לדעת להורות בכל התורה כולה. אני לא יודע להורות במאית של התורה כולה. מקווה אלפית. אמר לי, אין בעיה. מה שאתה לא יודע, תסתכל באינטרנט. אמרתי, אם ככה, תכניסו ישירות את האינטרנט בסנהדרין. הלך. אחרי שנתיים הוא בא, שם בפינה, עוד פעם הוא בא, מה? ירדתי מהסנהדרין, שקויה. אבל אני רוצה לבנות בית המקדש. ובלה בלה בקינה, זה בסדר, בסדר, בסדר. ברוך השם. עם קדוש שיח ישראל, עם יוזמות קדושות, לא כסף, לא מזה. אומר הרדווז, מה אם הם מפוזרים? לא מבין. להורות בתורה כולה. אז איך יהיה בית דין גדול? אומר הרדווז, אליהו הנביא. אליהו הנביא. אליהו הנביא יש לו שמיכה.
הוא יחזור, ויסמוך. זהו. הרי בימות המשיח יחזור גם אליהו. כדכתיב, אליהו הנביא, עם משיח ונביא. אליהו הנביא, אם אליהו זה פנחס, סמוך מפי משה. אם אליהו הנביא זה לא פנחס, סמוך על ידי הנביא אחיה השילוני. אחר כך הדבר זה אומר שזה עוד רעיון. אולי בעשרת השבטים יש אנשים עם שמיכה. לכו לחפש עשרת השבטים. הלכו לחפש, לא מצאו שום דבר. גם היום לא מצאו שום דבר. הכל תיאוריות באוויר. יש כמה עשרות עשרות עמים שטוענים שהם עשרת השבטים. כן, כן, כן. היחידים מעשרת השבטים זה היהודים מאתיופיה, משבט דן. אגב, דן היה שחום, כתוב. שחומים, הרדווז אמר, שבט דן. הם היחידים. כל האחרים, תיאוריות באוויר. אבל זה לא נורא. כי יש הרבה שבאים, טוענים שהם עשרת השבטים, אבל הם מתגיירים. מתגיירים, והם יהודים צדיקים, מה הבעיה? עכשיו, האם אליהו הנביא יכול לסמוך? הרי הוא מת. מת לא יכול לתת צמיחה. אם מת יכול לתת צמיחה, מה אני צריך אליהו הנביא? חסרים רבנים מתים? לא, אליהו הנביא הוא מת והוא לא מת. הוא מת והוא לא מת. הוא מלאך. הוא מלאך. האם מלאך יכול לתת צמיחה? האם מת יכול לקיים מצוות? כתוב בגמרא שרבי יהודה הנשיא, אחרי שהוא מת, כתובות ק"ג עמוד א', היה בא כל ערב שבת לביתו לעשות קידוש. ספר חסידים, הוא היה בא בבגדים בגדי שבת, לא בתכריכים. הוא היה עושה קידוש, הרבה דנו על זה האחרונים, איך הוא יכול להוציא ידי חובת קידוש. לא דנים בשאלה איך הוא בא, איך הוא לא בא, וגבה, מה, זה שטויות. בגמרא עירובין מ"ג, אין תחומים למעלה מעשרה. גבוה 80 סנטימטר, אין תחום שבת. יש עמודים. טוק, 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 טוק. או נהר, גבוה מטר. אין תחומים. או בלון פורח. אין תחומים. יש תחומים, אין תחומים. אומרת הגמרא, הוכחה שאין תחומים. כי בישיבת נהרדעא, לפעמים אמרו בשבת איזה חידוש. באותו חידוש אמרו, בישיבת פומפדיטה. איך החידוש הגיע? אליהו הנביא היה בישיבה זו, הקשיב, עבר לישיבה אחרת. אבל זה מחוץ לתחום. הוא עף. האם כן הוכחה שהוא מחויב במצוות? אז יש הרבה דיונים. אליהו הנביא, וכי אליהו הנביא? יבוא לפני משה רבינו, לפני המשיח, אחרי המשיח. הרמב״ם אומר, זה לא מוכרע. לכן במזמירות, אליהו הנביא, עם משיח בנביא. בלי להסתבך. יש אומרים, אליהו הנביא יכול לבוא בשתי צורות. בן אדם ומלאך. חתם סופר. הוא בא לכל ברית מילה, לא כבן אדם.
הרי אתה לא רואה. אבל פה זה הלכות בן אדם. הקיצור, הנושא לא ברור. טוב, יש מהדורה בתרה של המשניות. כן? רגע, אנחנו מקימים סנהדרין והוא עם הרבנות הראשית. לך לרבנות הראשית, תן לנו לעבוד. על כל פנים, היה ויכוח גדול. רבי יוסף אמר ברב, הסמיך ארבע חכמים, וזהו. זה לא נמשך עד היום הזה. אגב, יש אומרים שרבי יוסף קארו נסמך על ידי 250 רבנים. מרן מרן נסמך. 200 רבנים. מרן 200 רבנים נסמך. יש רק בעיה אחת. זה לא כתוב בשום מקום. כלומר, כל חכמי דורו לא מזכירים את זה. חידוש. רק אחרי המון שנים מישהו הזכיר את זה. הברכי יוסף. רבי יוסף, החידה. היה בארץ ישראל תלמיד חכם מיוחד, הרב חיים הירשנזון. היה כל כך מיוחד שעשו לו צרות והוא ברח לאמריקה. אבל היה גאון גדול. והוא אומר, אפשר לחדש את הסנהדרין. אגב, הוא גם אומר לבנות בית כנסת על הר הבית. מעניין. הרב קוק אומר לו, לא. קרוב, סמוך להר הבית. והנה, יש. זה הכותל. אז הוא אומר, אפשר לחדש את הסנהדרין. יש מצווה לכלל ישראל למנות סנהדרין. אז מה? אפשר להתחמק? והעיקר, שדת הבריות נוחה ימינו, והמצווה נוהגת לדורות, ומספיק הסכמת האומה כולה, וכו'. טוב, לא אכביד עם כל עם סתירת שיטתו. רמב״ם, ראוי להורות בכל התורה כולה. בדין רגיל לא צריך. סנהדרין כן. מרן הרב קוק היה רב גדול, הרב מימון, כתב ספר שלם. חידוש הסנהדרין ממתנו המחודשת. חסיד גדול של חידוש הסנהדרין. ספר שלם. אספה גדולה ולחדש את הסנהדרין. יש אל הרב קוק כמה איגרות ועוד הרבה מקומות. הוא אומר לקרוא לאספה בייחוד בשביל מטרת החזרת השמיכה, אין השעה ראויה לכך כלל. לא נמצא לדברים שומע, ומקטרגים מעברים שונים יסובו עלינו, ואולי יצדקו ממנו. הדור הזה קטן הוא, לאין שיעור בדעתו, בשפלות, לאין חקר, לגנת קדמונים. רק פרטים בודדים ישנם יוצאים מן הכלל. אבל במאמר הדור אומר שזה דור גדול. זה דור גדול בנשמתו, בפועל יודעים שזה דור קטן.
ואין לך דבר שיעורר תימהון ולעז, כמו הניסיון לחדש דבר שכבר היה נראה ונדחה, שהוא חמור יותר מדחוי מעיקר. מה שבידינו הוא רק להקיל אספת רבנים גדולה, רבנות הראשית, זה טוב. אספת רבנים גדולה תמיד טוב, גם זה לא יהיה קל. אבל סנהדרין, עזוב. העיכוב היסודי, לדעת הרמב״ם, שהוא יסוד לעיקר הוראה זו, הוא הצורך להיות ראוי להורות בכל התורה. הוא הדבר המכריח אותנו לעשות הכנה מיוחדת בסדרי לימודינו, באופן שתהיה אפשרות לבוא למידה זו. צריך להקים ישיבות, שיצאו מן הישיבות תלמידים שיודעים כל התורה כולה, ולא חצי בטלנים. מהיום אני מחליט, כל אחד ילמד בו בישיבה עד שידע כל התורה כולה. מי שלא מסכים, ירים אצבע, יד אחת. הסכימו. מה זה פה? צריך להתכונן, מובן הדבר, שכל זמן שמעטים הם תלמידי חכמים, למשל ששנו פרק בחשבון. כי מי שיושב בסנהדרין, הוא גם צריך לדעת כל המדעים. הם לא למדו מתמטיקה. ובחוכמת המזלות, צריך לדעת אסטרונומיה. תסתכלו, הלכות קידוש החודש לרמב״ם, מלא אסטרונומיה. חסר לנו היסוד של הוראת קידוש החודש. משקד יש את החודש, צריך לדעת מתמטיקה ואסטרונומיה. והדבר יותר קשה, הוא ההוראה בהלכות כשפים. יבוא מחשב. צריך לדון אותו. איך הדעת שהוא מחשב? אולי הוא לא מחשב. למשל, אני אראה לכם כישוף. אני לוקח את העת הזה, שם אותו בכיס הזה, ובכיס הזה, חזר. כישוף. על פי רוב אני עושה, אומרים לא, לא, לא. תעשה ותראה בכיס השני. אני מכין עד בכיס השני, רואה איזה כישוף. איך אתה יודע שזה כישוף? אולי איזה טריקים? צריך לדעת הלכות כישוף, שנשתכחו יסודי הלימודים כמעט, והרבה כיוצא בהם, כמעט נשכחו כל הלכות כישוף. מעכשיו לומדים פה אסטרונומיה, מתמטיקה והלכות כישוף. מי שזו לא מוצא חן, שילך למכינה. מכל מקום, אין להתייאש מכל זה. ויש תקווה ואפשרות על ידי ויעוד תלמידי חכמים גדולי דעה, צדיקים ותורי לב, החפצים בישועת ישראל באמת, שהופיעו לנו עצות אדירות ממקור האמת, גם על הדברים הרחוקים מאוד. אבל בתחילה אני משתדל שיתכונן לנו בדין עובד גדול בירושלים, הרבנות הראשית שלך. לפני שאתה עושה סנהדרין, פתאום תעשה רבנות ראשית. הנני מסכים לעיקר מגמתו של כבוד תורתו, על פי תוכן זה, שנטריל בעבודת ההכנה ליסוד בדין גדול מקובל על האומה כולה. הרי אמרנו, הרמב״ם תובע תלמידי חכמים מופלגים. ולכן, כרגע, זה לא עומד על הפרק. גם הסנהדרין שהקימו, לא יודע מה הם עושים בדיוק. מדי פעם הם עושים איזה פסק, על פי רוב זה פסק ימני קיצוני. טוב, לפחות זה.
מי שמתעניין בנושא הזה, כתוב בין השאר בספר שלי ששכחתי שמו, רשמתי פה, טל אורות. טל אורות, פרשת שופטים. מי רצון שיתקיים השיבה שופטינו כבראשון.